אני מצביע כוח החוצה מהמות, החוצה מהמות. משהו פשוט. אני מצביע כוח לשם, מה אני עושה? אתה לוחץ מות אחר, אבל אתה במתיחה. תסתכל עליי, אני במתיחה? לא, אני לוחץ. אם הוא יוצא מהצומת, אם הוא נכנס, תקשיבי. אני אקח סתם, יש לכם סתם דפים, זה דפים סתם. אם יש לך פה צומת, עזוב אותי צומת, יש לי מות, יש לי כוח ככה וככה, זה לחיצה, יש לי מות ככה וככה, זה מתיחה. נכון, אבל, שנייה, אני לא רוצה את הצומת, אני מציעה אותי מות. יפה, אבל כשאני עושה את זה, כשלי יש מזבח, ואני עושה כזה דבר, ואני עושה מפה לפה, זה החצים שאני מצייר, המוט הזה מבחינתי נמצא בלחיצה. לא. כי אני מצייר הכוחות שהוא, בתוך הצומת, הוא מפעיל כוח לצומת. תחשבי שזה הוא צומת וזה מפעיל צומת. כוח לצומת. מה? זה לא יוצא לי ככה, אני מציירת לפה ולפה? אם אני מצייר מתוך... כי זה מה שהמוט מרגיש. אני מצייר את מה שהמוט מרגיש. זה השיטה שלי. מה שהמוט מה מרגיש? שהמוט דוחף החוצה. כן, בגלל שהוא לחוץ. בגלל שהוא לחוץ, הוא דוחף החוצה, הוא רוצה לחזור למצב שלו. ממש מוזר, משהו מובן. כי אני תמיד מציירת ככה, שהכוח יוצא החוצה. אם יוצא לי מינוס, אני יודעת שהמוט רגע, בלחיצה. אם החץ החוצה, מה את עושה? TOC. לכאן? מה זה TOC? טנשן או פוטנשן? איך אומרים? מבחינתי, אם זה יוצא לי בפלוס, אם הכוח הזה יוצא לי בפלוס, אני במתיחה. זה לא לפי הפלוס מינוס. זה כן לפי הפלוס מינוס. יש לך עניין. עכשיו אני מבינה, אני קיבלת 50 בבוקר. בואי תראי. מצטערת להגיד לך, לפני שאת גם חייבת לי איזה... לא, זה היה בבוחן. תקשיבי. וזה אני יודעת. אירנה, זה אפשר דבר כזה. הטנשן או לחיצה או מתיחה זה מינוס או פלוס. מינוס או פלוס של הכוח שלך. לא, מינוס ופלוס ביחס לאיך שציירת את החץ. נכון. אם ציירת את החץ בצורה כזאת, כלפי מעלה. יצא לי חיובי, מבחינתי זה מתיחה. נכון. אם יצא לי אם יצא מינוס 8, אם יצא מינוס 8, מה את עושה? אם יצא מינוס 8, מה את עושה? לא, אני אעלה את זה ליוטיוב ישר. אני לא עושה